טוב ישראל, בוקר טוב פלורידה, מה שלומכם? יום ראשון, 17 בנובמבר, נחתנו במיאמי לפני שעתיים, אספנו את האוטו ואנחנו בדרך לקייפ קורל, חוצים עכשיו את האברגליידס, תנינים מימין, תנינים משמאל, ותנין גדול יושב לשמאלי, מה קורה נועם? הכל נפלא. אז אנחנו, קודם כל בואו תראו את הלו"ז שלנו לשבוע הקרוב. מתחילים יומיים בפלורידה, קייפ קורל, חוזרים למיאמי, פוגשים את החבר'ה של קרדון, לוקחים טיסה מפורט לודרדייל ליוסטון, טקסס, 24 שעות ביוסטון, סיור פרויקטים, פרויקטים חדשים, פרויקטים בבנייה ואחד לקראת סיום. מיוסטון עולים לקליבלנד, אוהיו, הקפואה, לראות פרויקט חדש שמתהווה, מולטי פמילי, חוזרים למיאמי, כמה פגישות, והביתה. שישה ימים, שלוש מדינות, שש ערים, חמש טיסות. נועם אחד, נועם אחד. חשוב מאוד, תעקבו אחרינו, אחרי הדף שלנו, הדפים שלנו, כי לאורך כל השבוע הזה אנחנו נעלה המון המון תוכן, המון דוגמאות, המון ניתוחי עסקאות שאנחנו עושים, כולל פרויקטים, כולל מסלול של פרויקטים, לצורך העניין בקייפ קורל, החל מ... קרקע ועד למחירת הבית. כל השלבים, כל התהליכים. גם ביוסטון. גם ביוסטון נעשה את זה. פרויקטים לכל הדרך. וכל הפרויקטים שלנו אנחנו נעבור אחר מהקרקעות האחרונות שקנינו ועד לבתים שנמכרו לאחרונה. פשוט נעשה סיור לאורך כל המסלול. תעקבו אחרינו. אמזון עוקבים אחרינו. הנה הם. עוד מסעית מטורפת של אמזון. זהו, זה המסעית שאני הזמנתי בדרך כלל למלון. אז לכל העוקבים של אינבסטור ולכל החברים, שיהיה לכם שבוע מצוין, שקט, ערב טוב ישראל, ערב טוב ישראל, וביי ביי.